אז מה קורה חברים? כאן הורים, חבר שלו מאוד סרטון חדש של קריירה בפיפ"א, מה שרציתם עם ריאל מדריד. ואוקיי, לא תיאמו יש לנו אוי, לא תרד פצוע, אומר שנצטרך להביא. רגע, קודם כל שהחבר שלי יגיד שלום. שלום. אוקיי, אז אנחנו כאילו הוא יגיד לי מי להביא וזה וישחק איתי במשחקים. אוקיי, זה המערך שאני הכי אוהב. אוקיי, טרד. פצוע ל-94 יום. מיליטאו, רודריגו, וואו, 9 מ-29. אוקיי. קודם כל צריך להביא, לא צריך מישהו במקום גולם. בוא נראה כמה כסף יש לנו. אוקיי, בוא נראה את האקדמיה. הנה, לא מעניין. הנה אקדמיה. אוקיי. כסף 26 מיליון. בוא נראה מי יספרים כמה. אני רוצה לעשות משהו כזה. ויני לפה, ואני רוצה להביא לי חלוץ. החלוץ היחיד שאני חושב עליו בינתיים זה אלוורז. אני אוהב אותו, הוא יכול להיות לנו אחלה של חלוץ. טוב, אין לי כוח לכתוב. אז בואו ניכנס לספרד. הנה, עכשיו אתלטיקו מדריד. אוקיי, אז מה אתה אומר? כדאי לנו לקנות אותו? כן. כן. אוקיי, אנחנו נקנה את חוליאן. רגע, בוא נראה אם יש לנו מספיק כסף אליו. כמה הוא עולה? יש לי 200 ממש. טוב, נחכה נראה כמה הוא יעלה. אוקיי, בוא נגלה. בוא נראה מי יש לנו בהשאלה. רק אינדריק. עם החלוץ שאני רוצה להביא ואת מי שהם הביאו במציאות. את אספי. בוא נביא אותה. 34 מיליון, כן. אוקיי, הוא יהיה פרוספקט. נשים אותו כרגע בחלוץ הפותח. אפילו שהוא לא כזה טוב, אבל נשים. אני רוצה שיהיה לי קבוצה שלא יהיו בשחקנים בוגרים מתחת לגיל 35, כי אני לא רוצה שהם יפרשו מהר. אני רוצה לפתח אותם ואז הם יכולים להפוך. דוגמה בקריירה הקודמת שלי שעשיתי, פיתחתי את אלחנדרו גרנצ'ו בסטנטונו, הם הגיעו ל-90 וגם אנדריק ל-90. כמעט כולם בקבוצה שלי הייתה 90, אבל אוקיי. בינתיים נקנה אולי גם את רונו מנדש בינואר וזה. ומותר לנו בכל חלון עברות רק 2 החתמות. זה אומר שמותר לנו 4 החתמות בעונה. אז אוקיי, בוא ניקח מישהו מפריז. טוב, יכול לדווקא אלוורז, 233 מיליון, אין לי את הכסף. אוקיי, ניכנס עכשיו, ניקח לפריז שחקן טוב שעולה 100 ומשהו מיליון. בואו נראה. אוקיי, בוא נראה מי חבר שנציע. מי אתה חושב שהכי כדאי לנו לקנות? ברקולה, בוזאה, דמבלה, לא חביצ'ה, אפשר את חביצ'ה, הוא עולה איזה 100. אפשר את בואש, הוא עולה איזה 99, 100 מיליון. אתה רוצה חלוץ או... לא אכפת לי, אני מעדיף מישהו במקום ויני, ככה אני יכול למכור אותו. נראה לי... תרד שנייה. את חביצ'ה אנחנו לא יכולים לקחת. אז תיקח את האקשן, הוא לא מתאים. את הפונטנציאל. כן, אני יודע, אבל זה יותר מתאים
קריירות של התחלה. אז נראה לי הכי עדיף לנו, תזרד דואל, תסתכל. הוא בן 20, הוא על עוד 90 אוברול, יש לו פוטנציאל ל-90 ומשהו אוברול. אני הצלחתי להגיע איתו לאיזה כמעט 99 אוברול, שיש לו פוטנציאל מטורף, אז נקנה אותו, בוא נראה. נביא עליו 120 מיליון, הצעה ראשונה, 160, לא יישאר לי מספיק כסף לחוזה 140 מיליון. אוקיי, הם עדיין על 160, אז נעשה להם 150 ו8 מיליון, יאללה, 700. יאללה, הם מסכימים, לפחות חסכנו בכמה מיליון 500, אוקיי. נראה, אתה תהיה פותח במקום ויני, אתה תחתום פה ברור ל5 שנים, אוקיי, אוקיי, נביא לך 300,000 לשבוע, וזהו. יאללה, עברנו גם את FP וגם תזרד דואל, זה אומר שאנחנו לא יכולים להחתים עוד שחקנים, רק בינואר נוכל להחתים עוד. אוקיי, בוא נראה, במקום ויני זה יכול להיות לנו טוב, ואז את ויני עכשיו נמכור, יהיה לנו מלא כסף. אוקיי, בוא נראה את מי אנחנו רוצים למכור. את מנדי, אני רוצה למכור אותו. את מי עוד? שחקנים שלא כל כך יעזרו, לדוגמה, אתה לא תעזור, כי אתה לא תעזור לי. לא, אתה כן אולי תעזור לי. אוקיי, אתה נעיף, אותך נעיף. וגם, אותך נשאיר, נשאיר את כל אלה. אוקיי, אותך אני לא רוצה יותר. וגם, אותך. אוקיי, עכשיו נעיף גם את רודריגו ואת ויני, כי אני לא צריך את הוא כבר בדראפטליסט, סבבה. רגע, כזה קשה, אז בואו נעבור את הימים. הצעה על ויני, 51 מיליון, כלום. אני רוצה עליו 200 מיליון גג. אוקיי, אופרי, מה אתה אומר? שווה לנו? או ש... מה אתה אומר? לקחת להם את ברקולה או את... אוקיי. לא מאמין, נלחץ כל הזמן. ורק אומר, אני משחק, אין לי שמש על מה אני משחק. פס! טוב, פס! טוב, תנך אסי, גול ראשון העונה. אסי שלנו. שם, גול ראשון. כמעט היה, פאול. אוקיי. ככה. לא נורא, קונפינר. אספינו, תן להם פייט פה. שואמני, איך הוא הגיע לפה עם משמש? ותן פס. טוב פס, לא נורא. אוקיי, פאול. שלך, פשוט תרים. טוב רמה, נגיחה. איזה קרוב זה היה, לא מאמין לכם, כמעט תופרי חבר שלי שם לנו פה גולים תזרד דואל והרמה מטורפת. לא, זה היה אופסייד. זה היה אופסייד? אוקיי, אבל זה באמת היה אופסייד. דבר. רמי בן סביני. אנטון. חשבתי. אוקיי, ספי. לא מאמין. עוד פעם אנחנו באופסייד. בוא נראה כבר כמה עם הסרטון. אוקיי, יאללה, תן פס. אופי. קררס. למבפה חדרה. לא. הכל שלי. יאללה, להמשיך. אם אתם רוצים גם שאני אעשה סרטון של פיקסלמון מפורטנייט, תכתבו לי בתגובות. אוקיי, SP. אוקיי, עכשיו זה לא מעניין. עכשיו SP מתקדם. SP, מי זה מדרישון נגד בוריסיה דורטמונד.
just a Mr. matter Bell of knocked off keeping goal with concentration double now. Brandt. Ok, Bellingham le due. They found a way Duel a through. Bellingham. And Dabei Verlust, he's taking Elfe! the match ball home. Che Olta Messi, mia ja mami, Charles schon. Back to the action, and it's looking like a matter of how many Allah, Real could Allah. get. El pas. ايش ما لازم pas. Keep the attack إذا moving ردوا ولا nicely. يقمطوا يا سمت أقولهم شنو. It إذا looked on, كان but it's يفقدوا. got nowhere near where it needed to go. Proof here, if it were needed, of just what an impact he's having on the game. He's been absolutely brilliant today. His performance had everything in it. The goals are just the icing on the cake. Den pas. لا ما أويسن سكن ما نقول لا ما أويسن أنا أدفع. أوكي أويسن سامبول شو بلام. It's become a question of just how many they'll get. أوكي And we're back مرحبا underway. إفرق Already you يا have to نعيم. wonder if there is a way back. أوكي تن باس. تو Now باس. this has to be. إس بي This is بخمس. getting unbelievable. Everyone and welcome to Southern California. The venue is Dignity Health Sports Park. يلا Pray with تن you باس here ما is يروح شافه. Patrick Gantry, بس and sitting alongside me is the بس. former England winger attacker Come Sim on. Smith. And we have Okay, more come on, live come on. action from Shall the pass? pre-season No, second no, group no. stage. Go It free. is Fulham and they take on Real يلا شاب Madrid. لاخت لاخت Teams will عليهم. be looking to get 3 Ma? points today, and it doesn't matter that it's a pre-season friendly. Hello, it's They up. want to send out a statement and show everybody how they mean لا business this بخوت. season. A look then Ten pass. at the starting 11. Well, it looks like a 4-2-3-1 when they're in possession, may go to a 4-5-1 when defending. We think the double pivot in midfield, they're key to protect the back line, but they also Okay. need to get forward to support the press. There's going to be plenty of threat from the wide midfielders too, I'm sure. نفو باس. And here's the starting 11 for Real Madrid. It's a 4-5-1, or you could say a 4-2-3-1. This does offer plenty of threat going forward with the 3 behind the مو centre. خلصنا. سي مازن جول. هذا بيكون ريد جول. لأن إذا ريد جول أصلا conversion. 1-0 then. شل وصل الفوق. أوكي قبل وصل conversion يوم تلفون حاول فيهم. Chance to run at them. And give them free rein to run. It did look on for them, but not to be. الباس. إذا ريد جول. SP. Jude Bellingham. No. يخدم شيء. Oh, great vision. جولم. Well, beating his opponent. Nicely cut out. Spotted the danger quickly there. Great. Must be. And كم كلونا في الخانة. by that effort. هذا أني بجرتي مش تشغيلين. أني برا. يلا قومنا نمشي. That's what you want from your keeper. Sharp reflexes and quick thinking. He's done so well there. تلبس. Real did Oh! regain control of the ball. لا أنا ما فيش اللي بشوف. لا ما تبانوا مع مين؟ بانوا في خليها عليه الرئيس. Smith Rowe. The ball with Lukic. Emile Smith Rowe. It will be now. Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it. تلبس تلبس اسبي ولا يسيبون انظر اسبي سامو. Firmly in charge here. 2-0 here, and the ball is moving again. Robinson. تايم سامو بول شامي التانيين سامو كخشام. And that takes the اوكي wind out of their تكبير sails. مش Great تكبير. defending.
אוקיי, אז זה. אוי, לא מנגעת. אוי, לא, אוי, לא. טוב, הם נצמד לנו למפרצת. כן, הם נצמד למפרצת. Well, this looks really productive. What can they do from this position? Oh, that's a really good run. And the referee is given a penalty. אוקיי. אתה שואל. אני מאמין לך. Missed to pull one back. מצד ימין! יואו, זה הצלה של חבר שלי, אני בהלם. אימא'לה. Problem solved for now. איזו הצלה! It is the first half story. הצלה של פנדל. So they get the second half going here. אוי, לא. אין לנו זמן. Trying to pull one back. זה לא טוב. זה ממש לא טוב. Will it be? Terrific save. אוקיי, SP. Room to roam. for SP the פצוע. Mendes here. Real chance. תביא פס ל-SP. גם טוב. Oh, that is לא a מאמין. superb save. SP שלנו פצוע. Well, there's been so much אוקיי, זה talk לא about מעניין the אותנו potential עכשיו. SP transfer, פצוע. but it's potential ורק no עכשיו more. קנינו אותו. It's fact. לא He מאמין. seems happy about the move based off the interviews, Then pass. talking about how he wants to finish his I know. career at the club. The It last seems like a shrewd thing- bit of business, you've got to say. SP. Nicely אוי, לא, timed אם הם tackle. ייכנסו מאוד מעט, באמת יהיה פצוע. It will be. Well, moving the ball forward, they might be in business. It's a nice looking טוב, איזו ball, הרמה. but it wasn't quite as good as it looked when it was played אוי, over. נו, עוד פעם זה ל-SP. מה? יופי. SP כבר לא נפתח. High quality defending. תביא פס. אוקיי. breaking at עופר, pace. תעלה, אני Potential נותן לך danger. למספרת. מספרת! An excellent save to bring that The pass. counter-attack to an end. Well, quick passing, great movement. It's a nightmare to דברי defend דואל לא against. יותר Showed לעשות. such pace going forward. לדעת לא לעשות עם דברי דואל פינס. בחיים. מה? Well, we have 20 minutes left in this game. אוקיי. On attacking possibilities. אוי לא. אוי לא. Takes the shot. טוב, טוב. Keeper getting both gloves on the ball. Oh, misplaced. אוי לא. I just think he lost a bit of focus there, didn't he? דיגר, אין לי שם. תגיע. Be able to set up the chance. And a useful עם הראש. And איי, not איזה קרוב זה היה. goal אוקיי, עדיין ticketing. 2-0. It's a decent strike He's that, like, but look at the do keeper's it, position. He read the shot and had it covered. אוקיי, אויסן לקח את זה. נס. למישהו. Just 10 minutes remaining here. אך. Well, close to the end of this contest, and Real Madrid absolutely cruising. Your thoughts? Yeah, you've got to say they deserve the victory. The work rate on and off the ball Oi, lo, has oi, lo. been really good, and Oi, you lo. can see they've got a real determination today, and it shows, Ma? and it would be an excellent result. Very effective pass. פס. And a fine tackle. ממש טוב. רות עם אספי. And look at this. תמסור בת. בת גם טוב. אוי, אימא. אספי. סיימנו פה. 2-0 It's the end of the חמור. game. And On the way for I you. mean- What are we going to get from this one? Well, both these teams will be looking for a strong finish to the group stages here today in what has been a really good tournament so far. Certainly the quality of the Mama? football has been excellent. Mama, Just don't hope tell that's the case again today. אוקיי, אספי. Just getting bogged down a touch in midfield. They might have to go a bit longer with their passing. It's a real battle in there. Chance for the lead. בלינגהם, בלינגהם, We have an excellent בלינגהם. moment for the opening goal. It's מה זה 1-0. הגול הזה? פשוט גול 1-0 עצמי. as the ball gets rolling זה לא גול again. של בלינגהם, זה גול עצמי. Giroud. וגם נגע בשוער וגם בשחקן.
Nikola Zalewski. מה? Ederson. Now a sense that something could happen נראה לי from this. אחרי המשחק הזה, אני So אסיים much פה את given away הסרטון, is cleverly won. כי כבר Could be dangerous. נסיים פה כבר איזה שעה כמעט. אני לא רוצה The שיצא ball is סרטון lost כזה ארוך, and the chance has gone כי too. גם אני ארוך אותו, אבל איך המשחק הזה מסתיים. אולי יספיק לנו פה? Oh, what a wonderful challenge. הספיק! Scored again. And puts them firmly in front. What a position to be in. אוקיי, Off we go. 2-0 the score now. ואם אתם רוצים שאני אמשיך את הקריירה עם ריאל מדריד הזאת, המטרה זה קודם כל תשימו סאב ולייק. המטרה זה לייקים שלי, חבר שלי, מה המטרת לייקים כדי לחלק 2? Possession with a gear change coming. Well, they just waited for the right moment here. יאללה, 50 לייקים לחלק הבא ונעלה 3 סאב. Needs the composure now. אבל It's המטרה in. הגדולה Oh, היא they needed that, and they're not out of this game yet. 50 לייקים And the לעוד game סרטון. restarts with the score now 2-1. זה פס גרוע. Ederson. אוי, אסור שהם ישמרו על דקה 30. טוב, יש להם זמן הרבה זמן. They got so far, but no end result. בלינגהאם איפה יפתח לי? רוץ עכשיו עם מספיק פשוט רוץ. רק רוץ. רק וט! But he's failed the extra תתת target. לי. Yeah, that would לא have put him in מאמין. a great position there. עדיין אפשר גם לבנות מרחוק על Trying, but no great panic here about firing themselves level. They're just looking for the right moment here. Real have it back תן now. פס. הוא עכשיו רוץ. אוי, אני משלוח אתכם. אוקיי, דווי. Martin de Roon. אוקיי. Ederson. אוקיי. This could be dangerous. כמה בלינגהאם. מה? היינו בהתקפה. אוקיי, נראה לי. מה כאן? לא מרגיש אותה בכלל במשחק. אבל לא ייתן לו צ'אנס. כן, אחרי המשחק הזה אני אסיים את הסרטון, יערוך אותו ואז זה יעלה לכם. Jim City. Martin de Roon. Nikola Zalewski. אוי, לא. He worked to win the ball and stop something happening. אוקיי, פס. Well, I have to say, that was a good piece of defending there. There's something on here, a chance to attack. מה? The will they or won't they discussions can now end because the transfer has now been confirmed. Exciting times. Well, he's a great talent. Hopefully this move will see him play at his best week in, week out. It's a really good Okay. one for everybody. לא? The goalkeeper has taken that easily. It wasn't the best ball in. קצת... רגע, נראה לי... נחליף פה, נראה לי נזרק. לא נחליף אותו, כי לא בא לי שהוא באמת יפצע. De Roon. And the cross comes in. Unable to find anyone with that. טוב, אספי. Still going here. אספי. Oh, a great chance. It's not away yet. אמרתי שאני לא מרגיש את אמבפה, פתאום שם לנו פה בריבאונד. Was his defense. מקום. That is inexcusable. And we're back underway at 3-1. Villanova. אוקיי. וואו. לא. קררס. בלינגהאם. De Roon. Still going here. רויסן. That's טוב, רויסן. excellent work to come and take the ball away. אוקיי, פס טוב. There's a chance for them to go now. רוץ. עכשיו רוץ. רוץ.
Oh, sebenarnya lemsor. Can they profit from this? Lemsor. Kasi masya Decent tawag siya. chance.